לדוגמה, לדוגמה. על תחושות לא טובות, לדוגמה. תחושות לא טובות הן תוצאה של משהו. אי אפשר להתגבר על תחושות לא טובות. שאלה צריך לבדוק למה יש את התחושות האלה, ואז להתגבר על הלמה בכלל. אבל תתני דוגמה, בואי תתני דוגמה מהיום יום. לא יודעת, אבל התחושות נגיד סתם דוגמה, כאילו אני עובדת בבית חולים, אוקיי. נגיד אני עוברת ליד אנשים חולים שהם במצבים כאלה ממש... שעומדים למות או שניצלו מהמוות? לא שהם עומדים למות, כל מיני מצבים, ונעשה לי תחושה ממש לפעמים ככה... לא טובה, ואז אני רעה, ואז אני מתחילה לחשוב כל מיני דברים. מה הדוגמה, מה הדוגמה? איזה מחלקה את עובדת? לא, זה כל מיני עכשיו, כדי בשלבי לימודים. אוקיי. במסגרת הלימודים. אוקיי. אז... אבל אז מה קורה? אז אולי תעברי מקום עבודה. היה אחד שעבד בבית קברות, אבל אני... ולקרוב אנשים מתים. בסוף הוא התרגל. אני לא רוצה... יום אחד הוא מסע את עצמומת. אני לא רוצה לברוח מהבעיה, אני רוצה להתמודד איתה, אני לא יודעת... אז אני אתן לך את התשובה. התשובה היא, את צריכה להתייחס אחרת למה שאת רואה. הבנתי, אמרת נכון, אמרת, אני לא רוצה לברוח מזה, אני רוצה לדעת להתמודד עם זה. אז היא עובדת בבית חולים. עכשיו בואי ניקח מה שאת צריכה לעשות, לשנות את התפיסה שלך, את המציאות. מה זה אומר פרקטית? תתני לי דוגמה. מה נגיד ראית, מה זה גרם לך להרגיש, ובואי נראה איך את יכולה להרגיש אחרת כלפי אותו דבר. נגיד ראיתי אוטיסט עובר לידי, אז הייתה לי תחושה כזו, או שחולי סרטן. לא, תני אחד, תני דוגמה אחד. חולי סרטן, אוקיי. ואז הייתה לי תחושה כזו... היית חולי סרטן או סרטן חולה? אוקיי. היית חולה סרטן. ואז אמרה לי תחושה כזאת של... לא, אם היית רואה סרטן חולה, גם הייתה מרחבת אליו. מה שאני עושה, מחברים. נכון. ואז הייתה לי תחושה כזאת של... של מה? של איזשהו פחד שעובר בתוך ראשון. זאת אומרת, ראית את החולה סרטן, פחדת שאת הולכת להיות חולה, אולי. שלא נהיה כאלה, ושלא נדע מזה, ושלא יהיו כאלה. שלא נדע מזה, נכון. נכון, אוקיי, וזה לחיץ אותך. ואז המחשבות, זהו. לא, תשתפי, תוציאי. זה גורם לי, כאילו לי שזה גורם לי איזושהי מועקה בפנים, למשהו כבד כזה בפנים. מה? תוציאי. איזה מועקה, שמה? למה אנשים חולים? למה אלוהים אכזרים? לא, של... לא יודע, פשוט מפחידה אותי הסיטואציה הזאת. בוא ננתח את זה. אם עכשיו אני מביא ילד קטן, בן שנתיים... פעם זה היה כזה... אם אני מביא... כן, פעם מה היה פעם? פעם זה היה כזה שלא יהיו לנו ילדים כאלה ושלא זה, ואיך אני מספרים לך בחיים שלהם... אם אני לוקח ילד בן שנתיים, אני מכניס אותו לבית קברות, או מכניס אותו לחולי סרטן, זה משנה לו. או לזה. הוא לא מבין. זאת אומרת, משהו אצלך בתפיסה שונה. את כאילו חושבת שחולי סרטן זה רע. רק רע. אסור שזה יקרה, בשום פנים אופן. השאלה, מה האמת? תראי. זהו, בתוך תוכחי אני יודעת שהאמת היא שזה לא תלוי בנו ו... ואם זה תלוי בנו. לא, בואי נתחיל מההתחלה. פרקטית. את הולכת, את רואה חולי סרטן. איך את יודעת שהוא חולי סרטן? נגיד, כתוב, כאילו איך את יודעת? פיזית, איך את יודעת שהוא חולי סרטן? אוקיי, את רואה בן אדם יושב על הכיסא הגלגלים, בלי שרות, את כאילו מבינה שהוא יצא נגיד בטיפולים כימותרפיים, נניח. אוקיי, מה זה גורם לך להרגיש? מה את מרגישה באותו רגע? דברי. אני שוב מרגישה פחד. אוקיי, פחד ממה? אני מרגישה פחד של... למרות שרצוי שהיא תשתמש כמה שיותר במילים שלה, אבל גם אם זה המילים שלה, רצו שהיא תגיד אותם. שזה יהיה הכי אותנטי, שזה לא... אוקיי. שהיא תגיד את האמת, אני מפחדת. שהיא תה... מרגישה פחד ממה. אני לא יודעת איך... לא יודעת, כאילו... שוב, שיש... אני יודעת שפנים שזה דבר שלא מדבק ולא... לא, אני רק שאלתי שאלה. עכשיו את רואה פה חולי סרטן, אני לא מעמיד לפחד. יש תחושה של פחד מזה. למה? לא יודע, את עוברת בתוך איזושהי אנרגיה נגטיבית, איזשהו פוקט. אנרגיה נגטיבית, רוחות רעות אולי, שדים, מפלצות, עם הזרים. אוקיי, בואי ננסה להבין למה. יש פה תהליך הגיוני. יש פה תהליך הגיוני, סיבתי, שגורם לך להרגיש רע. בואי ננסה להבין למה כשאת רואה את הרוח חולה סרטן, למה זה גורם לך להרגיש רע. את מפחדת, למה את מפחדת שמה? שאולי המחלה תקפוץ עלייך. זה לא
זהו, יש את המחשבה הזאת, אבל אתה יודע שזה לא... כאילו, אבל בפנים אתה יודע שזה לא מדבק, אבל עוברים לך כל מיני מחשבות כאלה שלא עלינו וכל הדברים. אבל בואי נחשוב על זה, בואי נחשוב על זה. כי כשאת רואה מישהו חולה סרטן, זה מזכיר לך את האופציה שאולי גם את תהיה חולה סרטן. זאת הסיבה. או שמישהו במשפחה שלך יהיה חולה סרטן. זאת האמת. כשאת מפחדת שהמחלה שלו תקפוץ, את לא מפחדת שפתאום המחלה תצא, אגיד יאללה, בוא נהיה, שהיא תהיה חולה במקומו. את מפחדת שכאילו אלוהים אומר לך, טוק טוק, את יודעת, גם את יכולה להפריך חולת סרטן מחר. מה את אומרת על זה? מה את חושבת? יש שם דבריך. אוקיי, אוקיי. אם לא היית יכולה לחשוב שאת תהיה אולי חולת סרטן, זה גם היה מפחיד אותך? אני עושה אתך את התהליך. שים את האלמינציה הפוכה. כן. שוב תשמע. כי אתה גם. יכול להגיע לדבר בחוץ. אני מפחדת יותר כאילו... אני שאלתי שאלה. שהסובבים לא יהיו ככה ושזה... אוקיי, אוקיי. אם היית יודעת שהמשפחה שלך לא תהיה יכולה לעשות. רק הוא. זה החולה סרטן האחרון בעולם. האם עדיין היית חש הפחד? אני לא יודעת, אולי אם אני אלמד להתגבר על זה, אז לא, אבל עכשיו כשאני חושבת על זה, אז כן. עכשיו יש לי שאלה. הבנתי, אוקיי, את מפחדת שאולי, כאילו ברגע שאת רואה חולה סרטן, את עכשיו מפחדת שאולי המשפחה שלך תהיה חולה סרטן, או את, או מישהו שאת מכירה, נכון? עכשיו בוא נבדוק מה האמת. יש לך משפחה? אוקיי, כמה אנשים? כל מספר שדני זה טוב, כמה? חמש. חמש, אוקיי. זה אומר שמבחינת המשפחה זה רק כקרבה ראשונה. עכשיו תסתכלי. עכשיו, האם יכול להיות... לא, ככה תגידי משפחה, תכניסי גם את כל הדודים. זאת אומרת, אתם שיהיו חולים לא אוכפת לך, אבל החמש... כל האנשים שאני מכירה כשהתכוונתי לדבר הזה. עכשיו, בוא נתקדם. יש אכפת לנו. לא משנה, בוא נתקדם. בוא נתקדם. עכשיו, האם האמת היא שהם יכולים להיות חולי סרטן? מה האמת? הם יכולים להיות חולי... פתאום יכולים לגלות שיש להם חולי סרטן? יכול להיות פתאום. זה דבר שיכול להיות לכל אחד, כן. כל אחד? שלא נדע, אבל כן. אוקיי, מי שמת, נגיד, לא יכול להיות חולה סרטן. לא, לכל אחד שחי. אוקיי, בסדר, עדיין. אוקיי, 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 בוא נבין. אוקיי, כל אחד שחי. אוקיי, עכשיו זאת האמת, נכון? איך את מתמודדת עם זה שזאת האמת? את מוכנה לקבל את זה שזאת האמת, או שאת לא מקבלת את האמת? זאת עובדה, זאת אמת, אבל האמת מפחידה אותי שוב. למה מפחידה אותך? תראי, בוא ננתח מה הבנו עוד עכשיו. רגע, בוא ננתח. עובדתית. כשאת מגיעה, עובדתית יש לך משפחה שעובדתית היא יכולה, שעובדתית בני המשפחה שלך יכולים לחלות בסרטן, עובדתית, זה עובדה, עובדה נתונה. עכשיו, כשאת הולכת לבית חולים, את בעצם נזכרת בעובדה הזאת. זאת אומרת, לפני שהלכת לבית חולים, ישבת בבית, ראית ציפורים מצייצות, אמרת זה ים יפה, זה חיים יפים, אף פה לא נמות, אפשר לקנות קרקעות, לפתח נחלויות, ציפורים. הרים עם טבעות. אז פתאום... את מגיעה לבית חולים, אז אומרים לך, גברת, מה את זה? יכול להיות תוך יומיים מישהו במשפחה שלך יהיה חולה סרטן, מה את כל כך בונה לטווח הרחוק, נגיד. עכשיו, מה האמת? האמת היא שהבית חולים מזכיר לך את האמת, הוא לא משקר אותך. כשאת רואה מישהו חולה סרטן, את נזכרת באמת שבאמת יכול להיות שמישהו מהקרובים שלך יהיה חולה סרטן, זאת האמת. עכשיו יש לך שתי אפשרויות. או... לא ללכת יותר לבית חולים, ואז לא הזכירו לך שמישהו יכול למשפחה שלך יכול לסרטן, או ללמוד לקבל את זה שיכול להיות המשפחה שמישהו במשפחה שלך יכול לסרטן, תבינה? או לסבול. עוד פעם, תבנת? תסבירי מה הבנת. או שאני צריכה לקבל את האמת שמישהו יכול להיות ככה כי אלו החיים, או שאני פשוט צריכה לסבול עם הפחד הזה, לא, או שפשוט לעזוב את המקום הזה ולמרות ממנו. הנה, אמרת את האמת. עכשיו, בשום שלב לא שיקרנו, נכון? אמרנו את האמת כולה. האמת היא, לא, כי יש לפעמים פוביות ויש פחדים אמיתיים. הפחד שלך הוא לא פוביה, הוא אמיתי. האמת היא שהמשפחה שלך יכולה להיות חולת סרטן, והאמת היא שאת לא חושבת על זה במשך היום, אבל כשאת מגיע לבית חולים ואת רואה חולה סרטן, זה מזכיר לך ש... אבל אני לא יכולה לברוח מזה כי... רגע, קודם כל עד כאן זאת האמת, זה עובדות. העובדות הן שיש לך משפחה שיכולה להיות חולת סרטן, ואת לא חושבת על זה, וכשאת רואה מישהו חולה סרטן, אסוציאטיבית, קופץ לך, הוא בדיוק דומה למישהו שאת מכירה, הוא ילד, הוא... אולי אבא שלי, פתאום הוא קופץ לך לראש. עכשיו, כמו שעון מעורר, את יכולה או לחבות את השעון מעורר, או להמשיך לישון למרות שהוא מצלצל לך, או לאחר לעבודה.
או לקום. תבחרי מה את רוצה. אני מעדיפה את לחבות אותו. מה זה אומר? עכשיו, לחבות אותו זו שלא תגיע יותר לעבודה, או שתבקשי לעבוד במחלקה אחרת, או שתלמדי להתמודד עם המחשבה שמזכירה לך את האמת. אוקיי, אז בוא נבדוק עכשיו. אוקיי, לא, שנבין מראש מה הצדדים. אוקיי, אז האמת היא, מה האמת? האמת היא שיכול להיות שהמשפחה שלך תהיה חולת סרטן. עכשיו, המחשבה הזאת, כשאת חושבת עליה, המחשבה הזאת כשאת חושבת עליה גורמת לך להרגיש רע, נכון? אוקיי, למה? עכשיו שתביני, אם תגיעי למצב שכל פעם שאת חושבת על זה שהמשפחה שלך יכולה להיות חולת סרטן, אם כל פעם שתחשבי את זה יגרום לך להרגיש רע, אז חייב שתסבלי מזה. לכן, מה שצריך, מה שאנחנו מנסים לעשות זה להביא את... אני מנסה כל אחד לחשוב כאילו ירגיש רע. את חושבת שאת בטוחה להרגיש רע כשאת חושבת על זה שהמשפחה שלך תהיה חולת סרטן? שאת חייבת להרגיש מזה רע? יש לנו עוד שתי אופציות. אופציה אחת שתרגישי מזה טוב. אופציה נוספת שתגידי לא משנה, זה מה יש. עכשיו, האם את חושבת שאת חייבת להרגיש מזה רע, או שאת יכולה להגיד, הלוואי שזה יקרה, או להגיד לא משנה אם זה יקרה? האם את חושבת שאת חייבת לחשוב רק את האופציה שאומרת, אני לא מוכנה שזה יהיה? כן או לא? מה את חושבת? אני חושבת שאת חייבת, לא, אני שאלתי, האם את חושבת שאת חייבת להמשיך לחשוב ככה? לא, אני לא חייבת להמשיך לחשוב. אוקיי, מה את חושבת שאת יכולה לחשוב? שזה לא משנה. אוקיי. איך את חושבת שאת יכולה לחשוב שזה לא משנה? אבל מה, את רוצה שמותו מסרטן? איך את יכולה את המחשבה שאומרת, אולי המשפחה שלי תמות בסרטן, להגיד לא משנה. הדבר לא תלוי באף אחד. אבל למה להגיד שזה לא משנה? אז מה אם זה לא תלוי באף אחד? זה עדיין משנה לי. למה שזה לא ישנה? אם מישהו שודד אותך, וזה לא תלוי בך, אז את אומרת לא משנה? זה שזה לא תלוי בך, זה לא אומר שזה לא משנה. בואי נעמיק בזה. אז מה אם, למה זה לא משנה? אני רוצה להביא אותך למצב, שאם אלוהים יגיד לך, תקשיב, יש לי התייעצות איתך, במטאפורה, כן? יש לו התייעצות איתך, הוא אומר לך, אני יכול להרוג את המשפחה שלך מסרטן, או לא. אז זאת אומרת, בואי לא משנה מה שאתה רוצה תעשה. אני רוצה להביא אותך שתהיה לך גם פרספקטיבה כזאת. עכשיו בואי נשאל, למה את לא רוצה שהמשפחה שלך תמות מסרטן? למה לא? כולם. למה את לא רוצה? את רוצה למות, היית רוצה למות מסרטן? מה? זה עכשיו, אני... זה המגעים של... כן, אני מקשיב. של אושם. כן, סוג של. טוב, כי הוא גם על עצמו יש לו את אותו סיפורים. אוקיי, הלאה. היית רוצה... לא רואה לי זה, כי זה גם הדרך שאתה... התשאול שלך מאוד מעניין אותי. מה, את פתוחה? לפי, תבחר לי צד. כל צד יש לו את המסלול שלו. כן, אבל אתה לא נותן לה לברוח. אתה מאלץ אותה לבחור פינה. אוקיי, הלאה. אוקיי, משפחה שלך תהיה חולת סרטן. המחשבה הזאת גורם לך להרגיש רע, נכון? יפה. האם את חושבת שאת חייבת להרגיש מזה רע? את יכולה להגיד שכן, ואז את צריכה להתפטר או לסבול. יש לך עוד אופציה, אני אגיד לי כן. אז טוב, אז או שתתפטרי או שתסבלי, אין אופציה נוספת. אני לא יכולה להתפטר כי אני יכולה גם לפגוש את זה לא במסגרת הבית חולים. נכון. בסדר, את יכולה, אבל לא משנה, יכול להיות שאני יכול להיות שאני מפגשים פחות. אני פשוט רוצה להרגיש, בזמן שאני רואה אנשים כאלה, אני רוצה להרגיש רגועה בפנים. יש לך אפשרות לשקר את עצמך, להגיד לי זה לא יקרה, זה גם דרך אגב תרגיל. להגיד לי זה לא יקרה, אני קרובה לאלוהים יותר, אני בכלל רופאה, אני מצילה חיים, אם אני מצילה חיים, לא יכול להיות שלי זה יקרה. לי זה יקרה, מה פתאום? רק לא זה יקרה. זה לא... אוקיי. לא רציני, זה לא רציני. שנייה. תתפלא, מה אתה יודע? תקשיב, ללמוד להגיד את האמת זה גם אומר ללמוד לשקר. אתה גם אומר לך, אתה צריך ללמוד לשקר. הלאה, נו. אבל אני לא מאמין לזה. אם אתה לא מצליח לשקר, אתה גם לא יודע להגיד את האמת. אולי הקטע שאמרת לה, אולי אישה סובלת או לברוח, אני כמציע, אם היא תבין מה זה סרטן על מהותו, יכול להיות שזה ייתן לה סוג של תפיסה אחרת, זה מה שהיא רוצה. להכיל אותה. זה מה שהיא רוצה, נכון? תלמד, מה זה סרטן? אני עכשיו למה אני נותן את שתי האופציות האלה? שהיא תגיד לי שהיא לא רוצה אותם, אז היא תהיה מחויבת לתהליך של ההתמודדות עם הסרטן. ולהבין אותה. אם אני אגיד לה, בואי ננסה להבין איך את מתמודדת עם הסרטן, אז בראש שלה היא תגיד, רגע, אבל אולי אני יכולה להתפטר. אבל אולי לא צריך לפתור את זה. אז אני מראש כבר שולל את האופציות האלה, שהיא תגיד פורמלית, תקשיב, אני לא הולכת להתפטר ואני לא מוכנה לסבול.
שברור שהיא לא פתאום אומרת לי, אני טוב, אז אולי אני אסבול, זה לא משנה, אולי אני אתפטר. אני כאילו מראש כבר שואל את האופציות האלה, שלא פתאום היא תחזור לי לשם, שהיא תהיה מרוכזת ב... את הבנת למה? מה הבנת? שאני אגיד פשוט... אם אני ישר יבוא לשכנע אותך, להתמודד עם המחשבה, אולי המשפחה שלי תמות מסרטן, אז יכול להיות שאת פתאום תגידי לי, אני יודע מה, עזור, אני אתפטר, אני אחליף עבודה, אני... לכן אני מראש שולל את האופציות, כדי שכשאני מדבר איתך שתהיה יותר מרוכזת. אוקיי, אז יאללה, המשפחה שלך יכולה למות מסרטן. האם זאת האמת? כן. מקבלת את זה? בשום פנים ואופן לא, או גם לא, או רק לא. אגב, מה שאמרת, זה חשבתי עליך. זה נכון, אבל כשאתה... על מה חשבת? על הקטע שאמרת לדעת לשקר ואת האמת, אבל... אתה יודע מה פירוש לדעת לשקר? פירושו שאתה צריך למצוא סיבה למה לי כן, למה לי לא ולהם כן. חייב למצוא סיבה. תמצא סיבה. אתה צריך לדעת להזדהות עם כל רעיון. האם אפשרי... האם הרעיון שאומר... האם הרעיון שאומר לי זה לא יקרה? האם הוא רעיון אפשרי? כן. האם אתה יכול להזדהות איתו באופן מחויב? אם הוא לא אפשרי לוגית, שכלית, לא מצפה ממך. אבל אם הוא אפשרי לוגית, שכלית, אתה חייב להצליח להיות מסוגל להזדהות איתו באופן מחויב. התפיסה שאומרת לי זה לא יקרה, אתה חייב להיות מסוגל להזדהות גם איתה. אבל לא רוצה תמיד קיימת. תבדוק את זה. אולי תמצא דרך לגרום לכך שהאופציה לא תהיה קיימת. הלאה. אתם רוצים חדר ייחוד שם. הלאה. היא רוצה עם המציא. טוב, המשכנו, הלאה. המשפחה שלך יכולה להיות חולת סרטן. זאת האמת? אוקיי. האם את מוכנה לקבל את זה שהמשפחה שלך תמות מסרטן? או שאת מעדיפה שלא? כל אחד כאילו רוצה להדחיק את המחשבה הזאת. את אישית. אני מעדיפה להדחיק בכלל ולא לחשוב על זה. למה לא? כי זה עושה לך רע. למה זה עושה לך רע? כי את לא רוצה שימו אותו מסרטן. למה את לא רוצה שימו אותו מסרטן? למה לא? מי לדוגמה את לא רוצה שימו אותו מסרטן? מי נגיד? אבא שלו, אף אחד בעולם. היטלר, את מוכנה שמות מסרטן? אחמדי נג'אד נגיד. אה, זה לא אף אחד, תלוי מי. תלוי מי. אם נגיד, אחמדי נג'אד, היית רוצה שמות מסרטן? לא רוצה שמות בלי סרטן. אז איך ימות? ואם זה מסרטן? יותר טוב, זה מוות טבעי. אפילו לא, אפילו לא יכולה לשמוע אף אחד. אוקיי, מי לדוגמה את נגיד לא רוצה שמות מסרטן? מי את לא רוצה? מי את הכי לא רוצה? אם אומרים לך אחד צריך למות, את מי את לא בוחרת? נגיד שיש לך במשפחה 5 אנשים, אומרים לך כולם צריכים למות השנה, אחד צריך להינצל, את מי את מציעה? אני לא יודעת, אני לא מצאה את זה. טוב, טוב. אני הייתי עושה, הייתי מסתכל אחרי, אתה אומר יש עץ שמתים ממנו בטוח. אל תגיד את זה, אל תגיד את זה. אל תגיד את זה, אל תגיד את זה, אל תגיד את זה. כי זו התשובה, כי זאת התשובה. אני רוצה שזה יבוא ממנה. רוצה שזה יבוא ממנה, שהיא תבין את זה. אוקיי, אוקיי. אז את לא רוצה שימות המשפחה שלך מסרטן. למה לא? דברי, דברי. אנחנו, אני, תראה, אני לא יודע. אני מנסה להבין אותך. את בחורה בעייתית. כל אחד, כל אחד רוצה ש... תראי, כל אחד ככה. תראי, אמרת של כל אחד. אוקיי, אני רוצה שהמוות של מי שזה לא יהיה, שזה יהיה... כי הוא הגיע לגיל מבוגר פשוט, והגיע הזמן עליו. איזה גיל? רגע, איזה גיל? מה לדוגמה? איזה גיל נגיד זה את מוכנה? עד הגיל הזה? נראה לדבר ראשון. איזה גיל מבחינתך זה נקרא הגיע לזמן? אמרו, טוב, הספיק לו כבר. 90-100. יש לך מישהו במשפחה מעל גיל 90? זאת אומרת, את מבחינתך לוקחת את כל הזה שמעל גיל 90 מחסלת, זאת אומרת, תראה, כבר הגיע לגיע הזמן, או מצד שלו, הלך, הרוג אותו. אתה רוצה לחסוך הרבה כסף למדינה. זה יחסוך הרבה כסף, הרבה תקציבים. שוב, אבל מוות מזקנה, לא מוות מדבר כזה. למה, מה זה משנה? למה בן אדם מת, בן אדם מת מזקנה, נכון? מה זה נקרא מת מזקנה? למה בן אדם מת מזקנה? זקנה זה לא מחלה? איך בן אדם מת? למה הוא מת? מה, בגלל שהוא בגיל 90 הוא מת? נגיד שעכשיו אני רוצה לך בתעודת זהות גיל 90, זה גורם לך למות? זה גם מתעבל, כאילו... משהו קורה בגוף שלו. גם מחלה, נכון, גם מחלה. אבל לא יודעת. הייתה אחת עובדתית ששתתה משהו, מרחה על עצמה משהו, אחת בת 20, משהו כזה, שפתאום הפכה, היא נראית שהיא בת 80. היא לא בת 80. אבל שוב, זה... אז מה, אז היא צומדת למות כי היא נראית בת 80? אבל שוב, הפחד מהמחלות זה לאו דווקא מחולי סרטן. זה יכול להיות גם מאוטיסט שלא הולך למות בגיל צעיר. אבל את עברת נושא.
אנחנו מדברים עכשיו על פחד מסרטן, נכון? את רוצה שנעבור לילד אוטיסט? לא, אני רוצה שנמשיך על הסרטן, אוקיי? יפה. עכשיו...